הכיפת, תודה שבאת אלינו היום. כיף לראות אותך עוד פעם, מירי, בכובע אחר. זהו, אז באמת היית 7 שנים מנכ"לית בנק לאומי, ולפני שנתיים החלטת לעזוב ולעבור לטים 8. למה החלטת לעשות כזה שינוי, ואם את לא מתגעגעת להשפעה ולכוח בניהול בנק גדול? אז אולי אני אגיד מה זה השינוי. טימייט נולדה כקבוצה שמקימה חברות בעולם הסייבר, ואז התפתחה לסייבר, דאטה, קצת יותר רחב, אבל נשארה בעולם שאנחנו קוראים לו Enterprise Tech. וכשאני עזבתי את לאומי, חשבתי שהמודל הזה מאוד מאוד מתאים, בניית חברות. הזכיר לי קצת את מה שכל כך אהבתי בלאומי, שזה היה הבנייה של פפר. וחברתי יחד עם יובל טל, המייסד של פיוניר, ורונן אסיה, המייסד שלי טורו, וגליה מפייפל שיושבת פה, וארבעתנו חברנו לטימייט, שיש לה יכולות טכנולוגיות בעיניי הכי טובות שאני פגשתי לפחות בישראל, ויחד אנחנו בעצם הקמנו את טימייט פינטק, שהיא בעצם אחותה של טימייט אנטרפרייז המקורית, ומה שאנחנו עושים זה מקימים חברות פינטק מאפס. ואם תשאלי אותי מה זה כל זה ביחס למה שעשיתי ומה הקשר ולמה, אז אני אגיד בשתי מילים, אני פשוט, תוך כדי שהייתי מנכ״ל בנק לאומי, התאהבתי בטכנולוגיה, הבנתי שזה שאין לי רקע טכנולוגי זה תקלה שלי, אני צריכה לתקן אותה, ומה שעשיתי בלאומי במהלך השנים, מה שעשינו בלאומי כולנו, היה מאוד מאוד מבוסס טכנולוגיה, כלומר כל הטרנראונד של הבנק היה לדעתי בעיקרו טכנולוגי, וההחלטה שלי כשיצאתי הייתה, אני הולכת אחרי החלומות שלי ועושה לקריירה שלי מה שניסיתי לעשות לבנק, להעביר אותה מהעולם המסורתי לעולם החדש, ששם אין גבולות, שמיים הם הגבול מה שנקרא. אוקיי, ובאמת ככה את אומרת שעשית את המעבר הזה, עכשיו את מכירה יותר לעומק את עולם הפינטק, האם את חושבת שבנק לאומי והבנקים המסורתיים בכלל ערוכים למהפכה הגדולה? ולמשל, האם פפר זה היה באמת הדבר הנכון שמכין למה שמצפה לנו? אני חושבת שיהיה נכון לדבר על, לאו דווקא על ישראל ולאומי ופפר, אלא לדבר רגע על העולם הפיננסי ולומר שאחד הדברים המעניינים שהיום אני יודעת כבר מאוד ברור לראות אותו, זה שבסופו של דבר, בעולם הפיננסי, הלקוחות זזים מאוד לאט. כלומר, לא סתם כשאנחנו מסתכלים היום עם כל הפינטקים, ועם כל היוניקורנים, ועם כל ההתפתחות של פינטק בישראל ובכלל בעולם, עדיין כשמסתכלים איפה נמצאים הלקוחות, איפה נמצאות ההכנסות, הן נמצאות בגופים המסורתיים, במה שאנחנו קוראים incumbents. וזה לא סתם. התזוזה של הכוח בתחום הזה, אפשר להסביר, זה עניין רגשי, זה עניין של טראסט, יש לזה הרבה מאוד סיבות, היא מאוד מאוד איטית, ולכן מה שאנחנו רואים במפה, זה אנחנו רואים שחקנים גדולים, מסורתיים, שיש להם את מרבית הלקוחות ומרבית ההכנסות, למרות שהשירות והמוצר שהם נותנים, הם מאוד מאחור, גם אם הם עשו הרבה מאוד אדפטציה, כי בסופו של דבר מבוססים על מערכות ליבה מאוד מיושנות, מתולאות, זה לא, האפשרויות הן הרבה יותר מצומצמות. לעומת זאת, אנחנו רואים הרבה מאוד חברות פינטק, שיש להן מוצר או שירות יוצאי דופן, state of the art בכל מובן, ולמרות זאת, כמות הלקוחות שלהן יחסית היא קטנה, כי התהליך של בניית נתח שוק, ה-customer acquisition בעולם הפינטק, הוא מאוד קשה ומאוד יקר. ולכן, מה שרואים היום, וזה בדיוק מתחבר למגמה, זה שיתוף פעולה של חברות פינטק עם הגופים המסורתיים. במקום לנסות להוציא את הלקוח, שזה מאוד יקר וקשה לעשות לו את המיגרציה הזאת, בעצם הפינטקים מתחברים ואומרים, בוא ניתן ללקוח שירותים איפה שהם נמצאים. גם רפורמת הבנקאות הפתוחה באה מאותו רעיון. היא לא כל כך מתקדמת ואפשר לדבר למה, אבל היא באה מהמקום שבו לא ננסה להזיז את הלקוחות, אלא לתת להם את השירות במקום שהם נמצאים בו. אם כבר מדברים על המגרש הזה של השחקנים, אז אני רק יוסיף לך שזה לא רק האינקמבנטס והפינטקים, אלא יש גם קבוצה שלישית חדשה, שהיא בעיניי
אולי הכי מעניינת, שזה קבוצת השחקנים שהיא בכלל לא פיננסית. כל האוברים או אחרים, שופיפיי, אין להם בכלל, הם לא פיננסים במקור, אבל כולם הבינו שמי שיש לו לקוחות, יש לו את הכוח, ולכן, אם יש לי לקוחות, אז למה שאני לא יעשה מה שקרוי היום בתעשייה, embedded fintech, כלומר, אני אכניס פנימה פינטק לתוך מה שאני עושה, יש לי לקוחות, הכסף זורם, בוא נכניס פנימה payments, בוא נכניס פנימה קרדיט, בוא נכניס פנימה בעצם פינטק, ואז אנחנו בעצם רואים סוג שלישי של שחקנים, שגם הם באים ואומרים, בוא נשתף פעולה עם חברות פינטק, אנחנו, אין לנו ידע, אבל יש לנו לקוחות, ומי שיש לו לקוחות, יכול היום גם למכור פינטק, ופתאום כולם בפינטק, כולם נעשו שחקני פינטק. אז זהו, אז כולם נעשו שחקני פינטק ויש באז סביב הפינטק וכולם מצליחים לגייס ולקבל שוויים גבוהים, גם אם אין רווחים, גם לפעמים אם אין הכנסות. את מסתכלת על זה ככה מהצד, את רואה מה שקורה וזה לא נראה לך קצת ככה מוגזם שלא לומר בועה? אז רגע, אז קודם כל, כל מה שאמרת הוא נכון לא רק לפינטק, הוא נכון בכלל בהייטק. ואם נרחיב את זה רגע, אז נאמר שבתקופה האחרונה יש המון כסף, וזה לא רק נכון בפינטק ובהייטק, גם שווקי ההון מאוד מאוד גבוהים. כלומר, אנחנו רואים תקופה שבה העודף הזה של הכסף יוצר שוויים מאוד מאוד גבוהים. צריך לזכור גם שהריבית נמוכה, אבל אני לא רוצה לתת פה הרצאה עם מקרו-כלכלית, כי אני כבר לא בזה. אבל אני רק אגיד שזה לא פינטק, זה לא רק פינטק וזה לא רק הייטק, וזה גם לא רק ישראל. כלומר, נכון שישראל מכחבת בכל קנה מידה. כמות היוניקורנים שיצא מפה ב-2020 היא 10% מהיוניקורנים, יותר מ-10% מהיוניקורנים בעולם. זה משפט, זה נתון מטורף. גם כמות הכסף שזורמת לפה היא פנטסטית, ביחס לגודל שלנו, של ישראל הקטנה. רק 3% מהכסף העולמי מגיע לפה, אבל הוא מייצר יותר מ-10% מהיוניקורנים. כן. אוקיי? כלומר, אנחנו באמת מדברים על הייפ אדיר בישראל. אבל זה לא ישראל. אנחנו בעצם רואים את ההייטק באיזושהי, בתוצאה שהיא יוצאת דופן, בסדר? אני לא רוצה לתת לה כותרות, תכף אני אדבר על המילים שלך, כי בועה זה מילה שלך, לא שלי, okay. בוא נזכור. מה שאנחנו רואים פה בעצם זה קודם כל את ההבשלה של תעשיית ההייטק בישראל, יש פה כבר הרבה יזמים, חלק מהם כבר לא פעם ראשונה, ולא פעם שנייה, לי יש שני שותפים כאלה, אחד בנה שני יוניקורנים, השני בנה דקקורן, בסדר? עוד מילה חדשה שצריך להתחיל להכיר, כי השוויים כבר עולים מעל 10 בקלות. אז תעשייה ישראלית היא מאוד, היא כבר במקום הרבה יותר בשל ממה שהיא הייתה, ואין ספק שהקורונה עזרה לכולם וגם לה, ואני כבר מסתכלת היום על ישראל, כשאני מדברת בעולם ומרגישה שאנחנו הפכנו להיות אחד מההאבים, כמו ההאבים הכי חשובים בעולם. כלומר, יש את סיליקון ואלי, ויש את לונדון, ויש את ברלין, ויש את תל אביב, ותל אביב היא חברה מאוד מכובד, יש לה מקום מאוד מכובד בתוך הקבוצה הזאת, ובעיניי זה כיף אדיר, גאווה אדירה, אבל זה לא ישראל, וזה לא פינטק, זה כל כך יותר רחב מזה. ואת מאמינה שזה ימשיך? שזה משהו, שזה לא איזה טרנד? אני מאמינה שכמו שאירית, שתינו מכירות, מהעולם הכלכלי היותר רחב, שבעולמות האלה יש גלים. וגלים הם אף פעם לא כל הזמן באותו גובה. עולים יורדים. אז אני מניחה שאחרי השוויים האלה, אנחנו עשויים לראות בטווחי זמן הקצרים בינוניים, גם שוויים יותר נמוכים, וגם ירידה מדד חום יותר נמוך, אבל אני לא הייתי קוראת לזה בועה, אני הייתי אומרת שכמו שראינו בהרבה מאוד תעשיות אחרות ובתקופות אחרות, יש תקופות שבהן הכל גבוה ואחר כך זה, יש תיקון. אז שואלת אותי אם אני חושבת שיהיה תיקון? כן, אני חושבת. עכשיו, הבאז הזה הוא לא רק בשווי, הוא גם בנושא של גיוס עובדים ובעיקר כל מיני טלנטים. את מרגישה שיש עכשיו יותר קושי בגיוס טלנטים, ואיך אתם מתמודדים את זה, רק עם הצעות של שכר גבוה או דברים מעבר לזה? אז קודם כל כן אני מרגישה, אי אפשר לא להרגיש, יש ריצה אחרי הטלנט, ואני אגיד את זה יותר מזה, אני חושבת שסוד הקסם של כל חברת סטארט-אפ מצליחה זה הטלנט שלה, וסוד הקסם של ישראל כסטארט-אפ ניישן זה הטלנט,
אז ברור שהטלנט מחוזר, וטוב שכך. ספציפית, אם את שואלת אם אני מרגישה, אז אני מוכרחה לומר שחלק מהיתרונות הגדולים של טימייט, זה שיש לנו קודם כל נגישות מאוד גבוהה לטלנט הישראלי שיוצא מיחידות האליט בצבא. 60% מהאנשים שלנו הם היחידות האלה, וטכנולוגית זה המקור הכי גדול שממנו אנחנו מגייסים. ומעבר לזה, אני גם גאה להגיד ש-70% מהגיוסים שלנו כל שנה זה מרפרנס של האנשים שעובדים, יש לנו 600 חברות, 600 אנשים בחברות בקבוצה, והם מפנים את האנשים. אז זה טלנט מביא טלנט, אז זה יותר קל. אז אני לא אגיד שאני מתמודדת עם משהו, שאנחנו מתמודדים עם איזה קושי גדול, אבל כן, הביקוש, יש תחרות על האנשים. זה לא פשוט, והמשכורות עולות. כלומר, התופעה שאת מתארת היא בהחלט שם. אבל זה מתבטא רק במשכורות, או שהיום צריך כבר להציע דברים אטרקטיביים יותר בשביל לגייס טלנטים? אני אף פעם לא האמנתי שהסיבה הראשונה שאדם בוחר תפקיד זה המשכורת, או התנאים. זה לא רק זה. חוץ מזה, בכלל בהייטק, אני חושבת שהרבה יותר משמעותי מהשכר, זה האקוויטי. כי זה החלק, בדרך כלל, בהנחה שיש הצלחה, זה חלק הרבה יותר משמעותי. Having said that, אני חושבת שחלק גדול מהאנשים, הילדים האלה, אני קורא להם, מאוד מאוד צעירים, הם לא באמת באים כל בוקר ומתאבדים על הסטארט-אפ שלהם לפי גודל, לפי הסכומים רק, אלא יש משהו שצריך למשוך אותם, וזה יכול להיות או מה שהסטארט-אפ בונה, כשהוא רוצה לשנות העולם, וזה עושה להם את זה, או שהתפקיד ספציפי שלהם מאוד מעניין. כלומר, בסוף יש פה חבילה שהיא צריכה להיות מאוד איכותית כדי להביא את האנשים הכי טובים. והם שוקלים את המכלול. אוקיי. עכשיו, יש אמנם הרבה חברות פינטק פה בארץ, אבל פה בישראל כלקוחות, אנחנו לא כל כך מרגישים את הפריחה, כי רוב החברות האלה בוחרות לפעול בחול. זה מה שצפוי לנו, שישראל תהיה רק יצואנית של פינטק, או שאפשר לשנות את זה? קצת נגעו בזה בפאנל הקודם, ביוק נכנסתי בחלק האחרון שלו, אבל שמעתי, כשנדמה לי עודד אמר את זה לדורון, וזה נכון. תראו, פינטק הוא הרבה יותר, הוא אקוסיסטם הרבה יותר מורכב, מהאקוסיסטם של סייבר ודאטה, במובן הזה שנדרש להבין גם את הרגולציה, ואת הכללים של הקומפליינס, ואת השחקנים, ואיך כל אחד מתחבר לשני, ויש שם גם המון המון חסמים. בהינתן שזה המצב, כניסה לשוק היא כניסה מורכבת ויקרה. קשה לצפות שחברת פינטק, שהיא קטנה ויש לה משאבים מאוד מוגבלים, גם אם יש לה גיוסים גדולים, והיא צריכה לבחור, תבחר את השוק הישראלי, כי הוא מאוד מאוד קטן. כלומר, החיסרון של הקוטן הוא חיסרון משמעותי, שכדי להתגבר עליו, הרגולטורים יצטרכו לעשות פה מהלכים, מה שנקרא מתקנים, שיתנו איזשהו אינסנטיב לחברות הישראליות לעשות איזשהו סנדבוקס, איזשהו פיילוט פה בארץ, בלי לעבור את תהליכי הרגולציה. כי אם אתה כבר נכנס לכל התהליך הרגולטורי, אז אתה אומר, רגע, אז אני אעשה את זה בארצות הברית, כשהשוק הוא 300 מיליון ולא בשוק הישראלי, שזה מיליונים בודדים. כלומר, זה פשוט לא יקרה לבד. מישהו יצטרך לעזור לזה לקרות. אחרת, הפינטק בעיקר יצאו את השירותים שלהם החוצה. כלומר, הרגולטורים צריכים ללכת קדימה לטובת חברות הפינטק. הם צריכים להקל את העבודה, כלומר, לשחרר אותם מחלק מהרגולציה, לעשות משהו שהוא מלאכותי כדי לגרום לזה לקרות. זה לא יקרה טבעי בשוק כל כך קטן. ולמרות שהטלנט הישראלי הוא הכי, בעיניי, אין בכלל דומה לו, בטח לא בריכוז, עדיין כדי לעשות את הפעילות ואת הבדיקות ולהפוך איזשהו שחקן ישראלי גדול לדיזיין פרטנר לחברה שלך, אתה צריך לעבור מסע איסורים רגולטורי, שדרך אגב הוא לא שונה מכל מסע איסורים במקום אחר, אבל אחרי שעברת אותו במקום אחר, יש לך פוטנציאל גדול מאוד לעבוד איתו להמון שנים, ופה בסוף זה קטן. אוקיי, רקפת רוסק המינוח, תודה רבה. בבקשה, אירית. תודה לך.